סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, בשיעור הקודם למדנו שעליית מן לצורך זיווג, להולדת נשמות, אפשרי רק מנשמות הצדיקים ולא מהמלאכים. נקודה הבאה. זאת מכיוון שהמלאכים, כשעולים לביקוש, לזון דאצילות, לא מעוררים את זון לעלות יותר למעלה. מכיוון שיש להם את מדרגת וק, שהיא מדרגת המלאכים. תודה רבה. לעומת המלאכים, כאשר נשמות הצדיקים עולים, שהם באים מבחינת שבירת הכלים של מלאכים ממצב הגדלות דנקודים, הם מבקשים גדלות. ולזון אין במקומם. כן, זה מצריך מהם לעלות להיכל הבימה כדי לקבל את הגדלות. נקודה הבאה. בשיעור של היום למדנו על הצורך בקריאת שמע של הלילה וכן של לימוד התורה בלילה. נקודה הבאה. הקריאת שמע של הלילה וכן הלימוד תפקידם לעורר את ההשתוקקות שהיא נקראת כלי המעלה מן, שהמן הוא רשימות של נשמות שצריך לעולים. וללא כלי המעלה מן לא תהיה לידה. נקודה הבאה. יוצא מכך שלצורך לידה חייב זיווג הלילה. למרות שהזיווג עצמו ללידה נעשה ביום, הוא לא יוכל להתקיים ללא הפיוס שהוא יצירת ההשתוקקות האמונית שיש בלימוד הלילה. על כן הוא מקדים בהכנה ונקרא ידיים דאמא או מנצפח דגדלות. לצורך הזיווג ביום, שהוא לדעת הנשמות בתפילת העמידה. עד כאן היום, תודה רבה.